עכשיו מתכבד להזמין לבמת הכבוד את המברכים, תת אלוף תומר בר, ראש מטה חיל האוויר, תת אלוף במילואים עשהאל אברהם, מנכ"ל מכון פישר לחקר אוויר וחלל, ומנחה המושב בבוקר, אלוף במילואים דורון אלמוג, יושב ראש קרן הדוכיפה, ופרופסור נוגה קורנפלד-שור, ראשת בית הספר לזואולוגיה מאוניברסיטת תל אביב. זאת הזדמנות להודות גם לעדי בשן, לאורי, ולכל אלה שלקחו חלק בהפקת יום העיון הזה, ולחלק מהתורמים. ובבקשה. וכל אחד מכם, אל תשכחו לקחת את השקית. יש ספר חדש של יורם יום טוב, ויש פה ספר של אברהם פרי, אז בהפסקה כולם מוזמנים לקנות. ואני ההכנסות קדוש לשמירת הטבע בישראל, אל תתקמצנו. ואני מתכבד להזמין את המברך הראשון, תת אלוף תומר בר, ראש מטה חיל האוויר. תת אלוף תומר בר הוא ראש מטה חיל האוויר היום, טייס קרב, פיקט על שתי טייסות F-15, כיהן כראש מחלקת מבצעים, היה מפקד בית הספר לטיסה, פיקד על בסיס תל נוף, הקים ופיקד על לק מבצעי אוויר, טרום תפקידו כרמת חיל האוויר. ללא ספק רקורד מרשים ביותר, תת אלוף בר, בבקשה. אותי זה תפס בלילה חשוך בשנת 2007. לאחר תדלוק בגובה 5 מעל הים, בפעילות מבצעית. בום חזק מימין, כזה שהמחשבה הראשונה שעברה לי, וואו, לא ידעתי כמה חזקה יכולה להיות חופה. התאוששות, בקרת נזקים עם הנווט, נשימה עמוקה וממשיכים. לי היה מזל בפעם ההיא. לצערי, ידענו בחיל ב-70 שנות קיומו תאונות קטלניות רבות ממפגש של מטוס ציפור, רבות מדי. ליבנו לעולם עם משפחות החללים. השינוי קרה בחיל בשנות ה-80 והוא תרבותי מעיקרו. מלי זה לא יקרה, אנחנו כאן וציפורים זה חלק מסיכוני הטיסה, הדחקה והתעלמות, הגישה בחיל שונתה מהיסוד. ניתן להפחית את הסיכון בעשייה רבה, תוך צניעות. הציפורים הרי יהיו כאן לעד, אנו לא נשנה סדרי עולם, מכך שהופענו בשמיים, ניתן לקיים הרמוניה וחיים בצוותא. מטוסים לצד ציפורים, ביטחון מדינה בצד מדינה שהיא ארץ מעבר למיליוני עופות וציפורים נודדות. 35 שנה חלפו מאז אותם מחקרי נדידה ראשונים שבוצעו ואנו היום במקום אחר לגמרי. הורדנו כמות התאונות הקטלניות כתוצאה מציפורים בחיל ב-70%. יש לנו היום מוקדי צפרות, רשת צופים, יכולות חיזוי בצד יכולות זמן אמיתי, להקן מיקום הלהקות. הכל תוך מיצוי קדמת הטכנולוגיה, מערכות מידע, החזקה מקיפה בבסיסים, צוותי BCR ועוד. האם זה מספיק? כמובן שלא, וניתן לעשות יותר. אנו צריכים להעמיק בנושא הלילה, חיל האוויר פועל ויותר, שמה. אנו צריכים לטפל בנושא הדיות השחורות בחצרים, סכנאים ברמת דוד כמו שראינו, וכן, גם בצבעים על הקרקע במסלול בנבטים. לא ציפור, אבל חיבור בין טבע וטבע חיל האוויר. ולכן המסר המרכזי שלי, הוא תרבות ושותפות. חיל האוויר ימשיך וישקיע משאבים רבים בפיתוח יכולות של קיום זה לצד זה, לא זה מול זה. חיל האוויר ימשיך ויעמיק שיתוף הפעולה עם כלל הגופים המצויים כאן היום. וזאת גם הזדמנות להביע עבורם תודה והערכה עמוקה בדגש לחברה להגנת הטבע ולמכון פישר. חיל האוויר מברך על קיומו של יום זה, לזכרו של הטייס והצפר, רן לפיד, זכרו לברכה, כמות אנשי החיל המצויה כאן מעידה על החיבור והעשייה המשותפת. לפני שנים רבות ביקרתי בלטרון ושמעתי לראשונה את פרופסור לשם על נדידת הציפורים. מעבר לידע הרב שקיבלתי, מה שנחקק אצלי מההרצאה זה הפאשן, האמונה של לשם שניתן יחד. הביאה אותי, כמו רבים נוספים בחיל האוויר, לטוס ולהתייחס קצת אחרת לתבנית נוף מולדתי. אני מצדיע היום לפרופסור לשם ולכל אותם מגיע לו.
ולכל אותם אנשים יקרים נוספים והמצויים כאן, ששמו להם נושא זה כדרך חיים. יום עיון מוצלח.